פרק ב'. אחרי 14 שנים עליתי שוב לירושלים יחד עם ברנבא, וגם את טיטוס לקחתי איתי. עליתי לשם על פי התגלות שקיבלתי, והצגתי לפניהם את הבשורה שאני מבשר בגויים. הצגתי לפני החשובים שבהם בפגישה מיוחדת, כדי שלא לשווא יהיה המרוץ אשר רצתי ועודני רץ. אפילו טיטוס שהיה איתי, על אף היותו יווני, לא הוכרח להימול, בגלל אותם אחי שקר שהסתננו בחשאי כדי לבלוש אחר החירות שיש לנו במשיח ישוע. כל כוונתם הייתה לשעבד אותנו, אך לא נכננו להם אף לרגע, וזאת למען תעמוד בקרבכם אמת הבשורה. ברם, האנשים הנחשבים לחשובים בעיניי לא קובע מה היה מעמדם אז, שהרי אלוהים איננו נושא פני איש. לא הוסיפו לי דבר, אדרבה, הם הכירו שבידי הופקדה בשורה אשר לערלים, כשם שבידי פטרוס הופקדה בשורה אשר לנימולים. הרי מי שעורר את פטרוס לשליחות אל הנימולים, עורר גם אותי אל הגויים. וכאשר יעקב, קיפה ויוחנן, הנחשבים לעמודי תווך, הכירו בחסד שניתן לי, הם הושיטו לי ולברנבא את יד ימינם לעוד שיתוף, שאנו נלך לגויים והם לנימולים, ובלבד שנזכור את העניים. ואכן, את זאת שקדתי לעשות. כשבא קיפה לאנטיוכיה, התייצבתי נגדו, מפני שנמצא בו דבר אשמה. בטרם באו כמה אנשים מאת יעקב, הוא סעד יחד עם האחים מן הגויים. אבל כאשר באו הללו, נסוג מהם בגלל פחדו מן האחים הנימולים. ויתר האחים היהודים כחשו כמוהו, עד שאפילו ברנבא נגרר אחריהם בכחשם. בראותי כי הם סוטים מאמת הבשורה, אמרתי לחיפה לעיני כל הנוכחים, אם אתה היהודי מתנהג כגוי ולא כיהודי, מדוע תאלץ את הגויים לחיות כיהודים? אנו יהודים בני יהודים, לא אנשים חטאים מן הגויים. וכיוון שיודעים אנו כי האדם אינו נצדק בקיום מצוות התורה, אלא באמונת המשיח ישוע, האמנו גם אנחנו במשיח ישוע, למען נוצדק מתוך אמונה במשיח, ולא בקיום מצוות התורה. שכן, בקיום מצוות התורה לא יוצדק כל בשר. אבל אם בשעה שאנחנו מבקשים להצדק במשיח, יימצא שגם אנחנו אנשים חוטאים, האם נובע מזה שהמשיח משרת לחטא? חס וחלילה. שהרי אם אני בונה שוב את מה שהרסתי, בכך אני מעיד על עצמי שאני עבריין. אני מתתי לגבי התורה, בגלל התורה, כדי שאחיה לאלוהים. עם המשיח נצלפתי, ולא עוד אני חי, אלא המשיח חי בי. החיים שאני חי עכשיו בבשר, אני חי אותם באמונת בן האלוהים, אשר אהבני ומסר עצמו בעדי. אינני מבטל את חסד אלוהים. הלא אם אפשר להצדק על ידי התורה, הרי שהמשיח מת לשווא.